בשנה שעברה חיכינו להם שיגיעו אחרונים, ורק כשהם כולם היו פה פתחנו את שנה, והשנה הם אלה שפותחים את טקס פתיחת השנה בפנימייה. קבוצת אופק, בבקשה. ערב טוב, אנו קבוצת אופק גאים ונרגשים לפתוח את טקס פתיחת הפעילות בפנימייה לשנת תש"ע. פתיחת שנה היא רגע מיוחד, רגע בו א' מתמלא בהמון תקווה להצלחה ולשיפור. אך זהו גם רגע של סיכום, של בדיקת מאזן, מה עשינו ולאן הגענו. רגע של חשבון נפש. כאן תחת שמי הכוכבים יושבים מאות חניכים, מורים ועובדים, וכולנו משפחה אחת, תומכת ואוהבת. למשפחת אלוני יצחק עם תחילתה של השנה החדשה נאחל צרור ברכות ואיחולים, שתהיה זו שנה של הצלחה בלימודים, שנה של בריאות אושר וחיוכים, שנה של עשייה פורה בקבוצות, שנה של שלום, שקט וביטחון, שנה של קבלה וסבלנות. ההצלחה אינה נמדדת במספרים, היא נמדדת בכוונה. והאדם המצליח אינו מצליח רק בזכות עצמו, אלא בזכות היכולת שלו לשתף ולהיות שותף. בימים אלו, כאשר אדם שוקע בחשבון הנפש האישי, עלינו לשאול את עצמנו, האם הייתי חבר טוב השנה? עלינו להעיז וליצור חברויות חדשות, להכיר זה את זה, ומתוך כך לאפשר לכל חבר בקבוצה לפרוח בדרכו שלו. הביטו אל האופק, אל המקום בו מתחברים מים ושמיים. הביטו אל האופק ושאפו תמיד להגיע אליו. וכשתגיעו אליו, תגלו שבעצם נקודת האופק התרחקה, וכי יש ביכולתכם להגיע יותר רחוק משחשבתם. ושוב תביטו ושאפו תמיד להגיע אליו. כי האופק מסמן לנו את השאיפה, את התיקון, שאליו אנו צעדים. תמיד שם מבטך לעבר האופק. ערב טוב, קהל נכבד. בספטמבר 2009 קבוצת אופק חזרה לארץ אחרי חופשת קיץ. הם עזרו מזוודה, קיבלו חלומות ותקוות, נפרדו מהמקום בו גדלו ויצאו למסע בארץ ישראל. הם למדו ועבדו קשה, אבל בליבם נשארה שאלה לא פתורה. מה סוד הכוח שלנו? פתאום הם הבחינו בחבורה מיוחדת, עוברת על פניהם. אנחנו הקמנו את הארץ הזאת. אנחנו החלוצים. הגענו מרוסיה ואירופה, אנשים הצעירים. רצינו לצאת מסדר החיים, ללכת אחרי החלום שלנו, להקים חברה טובה יותר. הקמנו את הבית. החיים שלנו היו קשים, אבל בלב הייתה לנו את האמונה. ומי אתם? גם אנחנו עזבנו את הבית. גם לנו יש חלומות, רק יש לנו שאלה לא פתורה, מה חוסות הכוח שלנו. ידידיי חבריי, שבו איתנו. הביאו לי מקל. אתם רואים את זה? כן, זה מקל. שימו לב! תנסו גם אתם. אדם אחד לבד נשבר בקלות. אבל כמה מקלות יחד אין סיכוי לשבור. וזהו חברים, סוד הכוח שלנו, כוחה של הקבוצה. ביי! טוב שהבנתם. קדימה, בואי, נספר לכולם. טוב שהבנתם, אבל הכי חשוב לזכור על זה כל יום.
אני מתכבדת להזמין את מנהל הפנימייה, נדב, לשאת דברים. חניכים יקרים, כדי לציין בטקס חגיגי את פתיחת שנת הפעילות בפנימייה, חיכינו כרגיל לשבוע בו כבר יהיו כאן כל החניכים מי' נעלה. ברוכים הבאים. אני רוצה שהמקום הזה יהיה עבור כל אחת ואחד מכם קודם כל סביבה בטוחה, נעימה, סביבה בלי ירידות, בלי הצקות, שכל אחד ימצא בה את מקומו השקט והנעים. שנהיה מקום של כבוד הדדי, שנעים להיות בו, שיש בו חברות אמיתית. אחרי זה שהשהות כאן תהווה עבור כל אחד ואחת מכם באמת הזדמנות אמיתית להתחדשות ולהשתפרות ולהגיע מעלה בכל התחומים. שתדעו להציב לעצמכם כאן אתגרים חדשים ולדרוש מעצמכם את המקסימום כל הזמן, ושיהיה לכם הכוח לטפס למעלה. תדעו שהטיפוס הוא יותר קל כשעושים אותו ביחד. תתמכו אחד בשני. הצוות גם הוא יהיה כאן בשביל קודם כל לדרוש מכם כל יום מכל אחד את המקסימום. הם גם יכוונו כמובן ויתמכו ויסייעו, אבל הם בעיקר ידרשו מכם כל הזמן יותר. לכל החניכים אני מאחל בשם כל צוות הפנימייה שיהיה צום מועיל, גמר חתימה טובה ושנה טובה.